אתם אוהבים את השיעורים האלה? כן! כן? הייתם ממליצים לילדים אחרים להשתמש במחשבים? כן! לקחנו עט ודף ופתאום הבנו שהרבה יותר טובה למידה דרך מחשב. התרגלים כמובן עוזרים לנו בזה, נצליח במסלול הזה. תקשובי דרך כה ידידותי, נכיר עולם ברשת חברתית. מורה יקר, קח תחבר, נצעד יחדיו אל המחר. נראה נלמד את העולם בעזרתו של המורה המקוון. מה כל כך מיוחד בשיעורים שאנחנו לומדים, שיעורי את הדעת? דנה. המחשבים. אוקיי, השימוש במחשבים. שאנחנו לומדים זה חדשים. אנחנו לא יודעים. אוקיי, אז את אומרת גם השימוש במחשבים וגם השיעורים הם שיעורים חדשים. מעניינים? למה כל כך... האם אתה אוהב את השיעורים האלה, יצחק? כן. למה? כי אנחנו משתמשים במחשבים. לא. אנחנו נכנסים לכל מיני דברים. וזה מעניין אותך? כן. אני אוהב את הדרך של שיעורי את הדעת, כי אנחנו יכולים גם לעבוד במחשבים, מה שאנחנו עושים כל כך הרבה בבית. אני הייתי ממליץ לבתי ספר אחרים שהם לא עובדים בעת הדעת, להתחיל לעבוד ולהשתמש בעת הדעת. כי עת הדעת זה שיעור שעובדים בו מחשבים, זה נותן לילדים קצת ליהנות, להשתחרר מהלוח, מהעיפרון ומהמחברת. אז הלימודים פה קלים יותר עם הלוח האינטראקטיבי והעת הדעת, בגלל שבלי זה קודם כל המורות והתלמידים צריכים להתאמץ יותר, קשה להם יותר. וגם לא רק זה, השיעורים יותר מעניינים בגלל שאפשר עוד כל מיני תמונות, מצגות ובמקום דף עבודה, אז אפשר לראות לתלמידים שיתעניינו, יבינו על מה מדובר. ככה אפשר, גם זה מאוד מגוון, במקום דף עבודה רגיל כמו כל שיעור. את הדף לעשות, במקום זה אנחנו מקבלים את הדעת ונהנים ביותר. לא רק את הדעת, גם יש לנו לוח אינטראקטיבי. שאנחנו לא כותבים בעיפרון, אנחנו לא מסתכלים סרטים באנגלית, אנחנו כותבים כל מיני דברים במחשב ולא במחברת, ולא כותבים בעיפרון ומחברת. ומעניין. מסך מחשב מקלדת, תבליל ולוח אם, קונן ודיסק קשיח, לא, לץ! אפשר להגיד ליצן ואפשר לומר לץ. בואו נמשיך, תודה רבה. אפשר להגיד גשם ואפשר לומר, זה אתם יודעים, מטר. אפשר להגיד מקום, זה קצת קשה. רגע, אל תזדרז. אפשר להגיד מקום ואפשר לומר מילה אחרת במקום מקום. אני יודע. תחשוב טוב, מילה במקום מקום. מילה, מקומות. לא, מקום ומקומות זה יחיד ורבים. גינה זה סוג של מקום, אני אזמין מישהו ללחוץ על המקום. אני אזמין, בוא עליו. מקום שלום. זה חרוז, בוא רגע. בוא תלחץ על התמונה של מקום ותסתכלו על המילה שתהיה נרדפת למקום. תלחץ על המקום. אתר. לדוגמה, אני הולכת, שב ממי. אני הולכת למקום שקוראים לו, נגיד, למקום סופרלנד, נכון זה מקום? כן. אני הולכת גם לאתר הסופרלנד. אותה מילה, נכון? מילה נרדפת? כן. או מילים אחיות. הלאה. הלאה. אפשר? אנחנו עובדים בבית ספר שלנו על פי תוכנית עת הדעת. השנה זה שנה שלישית. תוכנית עת הדעת בעיניי תוכנית מצוינת. היא תורמת הרבה גם למורה וגם לתלמיד. תלמידים מאוד מאוד מרוכזים בשיעורי עת הדעת, משתפים פעולה, מגיעים להישגים יותר טובים.
אני מאוד אוהבת את השימוש במקרן בשיעורים, את הכישורים לאינטרנט, את השימוש במצגות. בשיעור כזה אני יכולה להגיע לכולם, להתגבר על השונות בין כולם, להמחיש להם תופעות, אפילו באופן אקראי, אם אני רואה שתלמידים לא הבינו איזשהו מושג מסוים. אני יכולה ממש בן רגע להמחיש להם את התופעה, וגם הילדים נהנים מכך. והם מפיקים את המיטב. תלמידים וגם מורים מוזמנים לאתר המדינים, גולשים בכישורים הכי מעניינים, משימות מתוקשרות ביחד מבצעים, תקשו בדרך